עשר בלילה, רנה קסן, ירושלים. הערב, לאחר צילומים מיוחדים עבור סרט אנו רצים, יצא צוות הצילום לחרסם פיצה, לאכול ארטיק, ובעיקר ליהנות ולחגוג את הלאסט שוט. ניסוי חברתי, האם עוצרים טרמפים לאנשים שמחזיקים מצלמה ובום ביד? כעבור שעה. עצם זה שאני עומד פה בשעה כזו, במקום כזה, זה אומר הכל. אכן מראות קשים.